אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם את סקירת קופסת ביוטי בוקס של חודש אוקטובר. אני מאוד מתרגשת כי אוקטובר הוא רואים לי את החזייה כאי לבנה. בקיצור, חודש אוקטובר זה החודש של היום הולדת שלי, אז זה סוג של מתנה על היום הולדת שלי, ככה קבלי משהו שווה. אז בואו נתחיל, אני פשוט לא ארוך את הסרטון הזה, אני רוצה לראות עד כמה ארוך זה עומד לי לצאת. אז בבקשה, הנה הקופסה. כמו שאתם רואים, העיצוב שלה זה מלא עיניים. מזכיר לי קצת, איך אומרים, עין הרע. לא הבנתי את הקטע של העיניים. קיצור, זה עיצוב מאוד מעניין, זה מזכיר לי קצת יצירת אמנות. והצבע מאוד יפה, נחמד. לא נראה לי שכל אחד יכול לאהוב דבר כזה. אז בואו נפתח. הקופסה הזאת ממש כבדה, אני חייבת להגיד, נראה לי שיש פה מוצרים בגודל מלא, או פשוט בואו נראה. כן, צדקתי, אז הנה המוצרים. וכן, בואו נראה מה יש לנו פה. אז באמת, דברים ממש גדולים. נראה לי זו עומדת להיות הקופסה הכי שווה שאי פעם הייתה. כן, חודש יום הולדת שלי חייב להיות כאילו טוב, כאילו אוקטובר, יאס, סבבה. יש לנו פה מפרימייר, זה בעצם מלח אמבט מגניב, אני בטוח אשתמש בזה, וזה הגודל מלא, וכן, זה עולה 89.90. בואו נראה, זה נראה מה זה פנסי כזה. אני רק צריך לפתוח את זה, בא לי לפתוח את זה, אני כבר עכשיו נכנסת למקלחת ואני אשתמש בזה, רק תראו, אז בעצם זה ממש, הנה, רואים בערך, כן? כן, זה פשוט גושים גדולים של מלח. יש להם ריח פשוט מאלף, איזה ריח זה, וואו. זה אמור לרכך את האור, ואתם יודעים, ככה לעשות קצת טוב. טוב, הדבר הבא שאני רואה פה זה דוגמית של, לא רוצה להתבלבל, הדוגמית הזאת היא של אולימפי, כן. וזה בושם מבית פקו רבן, כן? טוב, זה עולה 549 ש"ח ב-50 מיל. בואו נריח, טאן טאן, אני אשים את זה און, יאה. וואו, זה ריח טוב, אבל לא ריח שהייתי כאילו, אתם יודעים, קונה לעצמי. זה ניחוח אוריינטלי, רענן ומעורר חושים, ממכר ומאפנט ששום גבר לא יוכל לעמוד בפניו. אוקיי, בסדר. כן, אוקיי, אז הדבר הבא שאני רואה פה זה מדב, וזה טיפוח והזנה, מסכה טיפולית לשיקום עמוק. זה, זה בעצם על השיער, זה לשיער יבש. יש פה זבוב ממש מעצבן, ולא בא לי לערוך את הסרטון הזה! כן. זה הפשלות שקורות לי תמיד בסרטונים, שתהיו בעניין. בקיצור, אז כן, בואו נראה... איפה זה? אז... הנה, מסכת הזנה לשיער, זה בגודל מלא, ו... זה עולה 40 שקלים, איך פותחים את זה רק? כאילו... הנה, סובבים, אוקיי, סבבה. נראה שזה קצת צהוב, יש איזה ריח ממש נחמד. בסדר, אני לגמרי אוהבת מסכות, אז אני אשתמש בזה, ברור. והדבר הבא שאני רואה פה זה מנטרוג'ינה. זה בעצם, בואו אני אקריא לכם, תחליף גוף. וזה דוגמית, למרות שזה דוגמית די מכובדת, זה לא מהקטנות המאפנות שהם תמיד מביאים, הם סוף סוף מביאים דוגמית. שככה, שם טוב. אז כן, ברור, אתם יודעים מה זה, זה בעצם מעניק לחות, בלה בלה בלה, וזה עולה 45 שקלים בגודל של 400 מיל. אוקיי, הדבר הבא שאני רואה פה זה מ-OPI, כן? לא נראה לי שיש לי לק של OPI, ואני ממש מתרגשת, פחות מתרגשת מהצבע, כי זה לא צבע שהייתי בוחרת לעצמי, זה ורוד מאוד ברבי ומבריק וצועק כזה. לא מהדברים שאני הייתי מורחת לעצמי.
אבל מרגש כי זה חברה מאוד טובה. אז זה גודל מלא מן הסתם, וזה עולה 64 שקלים, וכן... 64, הנה, רואים? אני מתקנת את עצמי. והדבר האחרון שאני רואה פה, כן, זה האחרון? כן. זה משסיידו, שזה חברה מאוד יוקרתית ככה. אוקיי, אז זה קרם פנים, זה בגודל נסיעות, ומה זה אמור לעשות? הדבר הזה הוא בעצם לאנטי-אייג'ינג. למרות שכבר הגעתי לגיל 21, אני חושבת שאולי כדאי שאני אתחיל באמת למרוח דברים אנטי-אייג'ינג לפנים שלי. אוקיי, וכן, אתם יודעים, מגן על קמטים, כל השטויות האלה, זה עולה 675 ב-75 מיל, וואו, יקר, כן. אוקיי, סבבה, נדמה לי להריח, אני תמיד מריחה. אין כל כך ריח, האמת, בקטנה כזה, ריח נעים, בסדר. אוקיי, כן, אז זהו, אז אני רואה שסיימתי, אני מתה לראות את המברשת הזאת. וואו, סבבה כזה. מה אני מריחה לק? מה? איזה צבע? הלק, אם זה מעניין מישהו, זה מספר. קוראים לו hotter than you pink. מגניב, hotter than you think, pink. כן, מצחיק מאוד. בקיצור, אני סיימתי ואני סתם מתחילה עכשיו לחפור. אז כן, זאת כל הקופסה. מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. אוהבת אתכם המון, ביי.